הנחה מיוחדת לנרשמות עד 20/12, אז תזדרזו. כן, זה קורה אחרי הרבה שאלות מתי יעשה משהו כזה, מתי אפנה קצת מהידע שלי, ואחרי הרבה קלות מרוצות שבחרו דווקא בי בגלל הבידול והמקצועיות בדבר הזה. וכן, אני מדברת על טלטלים. החלטתי להקשיב לקולות מסביב ולפתוח את הקורלי מאסטר. מאסטר קלאס מקיף להתמקצע בכמה שעות בלבד בטלטלים. זה המקום להפסיק לפחד לעבוד מול טלטלים, להפסיק לפחד שהמראה בסוף לא יצא נקי, מדויק, מקצועי וטבעי. בהשתלמות הזאת אני הולכת לחשוף ממש את כל הסודות שצברתי כדי להגיע לקלות מדויקות שבוחרות בי מחדש בגלל המקצועיות בטלטלים, ולהוציא אותן הכי שמחות ומורצות שיש. בהשתלמות נלמד על סוגי טלטלים, הנחת חומרים נכונה, שימוש מדויק בהם, עיבוד נכון של הטלטל, תוצאות נקיות, פזורות, אסופות עם ידע רחב וכלים נכונים. ושיש לך את כל זה, את מקפיצה את הקהל יעד שלך, וקלות ירצו לבחור דווקא בך. בנוסף נלמד איך לצלם נכון, איזה תאורה וזווית מתאימה, וכמובן שנעביר את הידע בצורה חווייתית, עם אוכל מפנק, וכמובן מתנה ממני שתשמש אותך להמשך. אז מתי כל זה קורה? פתחו יומנים, 7/1/2026. לכל הפרטים על עלויות, מיקום ושעה, כתבי לי הודעה. ויאללה, מחכה לך שם, מספר מקומות מוגבל.